אני מצטער, מה לעשות? יש כאלה שאין להם מה לעשות, באים עוד פעם לירושלים וחסמו לנו את הדרך. ואנחנו כבר שעה וחצי בדרך, בעוונות הרבים. מה נעשה? עשו לנו ביטול תורה. אז אנחנו השבת פרשת כי תישא, אבל יש לנו גם פרשת פרה. כלומר, אנחנו מוצאים שני ספרי תורה. ספר תורה אחד נקרא בו בכי תישא, יש בו קצת עגמת נפש מצד מעשה העגל, שעד היום אנחנו משלמים עבור מעשה העגל. והפרשה השנייה נקרא פרשת פרה, זה בספר במדבר, פרשת חוקת. מה זה? למה קוראים פרשת פרה? כנראה שהקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו. ולכן אנחנו רואים את כל המהפכות. ודאי שזה לא דבר בחינם, כל מה שקורה מסביב. ואתם יודעים מה אנחנו מתכוונים. גם המחלה הנוראה, המגפה, שהתחילה להתפשט בכל העולם, ועושה שמות בכל העולם, וגם בכלכלה, בכל מכל כל. וגם המצב פה, הפוליטי, המדיני, הכל, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מאס בכל השקרנים והרמאים למיניהם שיש לנו מסביב. אז הקדוש ברוך הוא רוצה להרגיל אותנו לעבודת השם. איך? הלא ידוע שבזמן בית המקדש קיים, היו נזהרים כל אלה ששומרים מצוות, חוץ מעמי הארץ, שהם לא היו יודעים, לא היו בקיאים, אבל רוב ישראל היו זהירים בטהרה. טהרה יש שבע מיני טומאות. אחד מהם, מי שנגע באמת. כמו שכתוב בפסוק, הנוגע באמת לכל נפש אדם, יטמא שבעת ימים. זו הטומאה הכי קשה. טומאת מת. אז הוא היה צריך להיות בדד, אבל עושים בידוד, שבעה ימים. ואם הוא נוגע במישהו אחר, אז אני רק נסביר את זה קצת יותר. יש את זה הגדרה בגמרא. המת עצמו נקרא אבי אבות הטומאה. אבא של האבא. הנוגע במת נקרא אב הטומאה. יורד מדרגה אחת. שבעה ימים יש לו. מי שנגע במי שנגע במת, תוך השבעה ימים האלה, אז הוא נקרא ראשון. אז מה אמרנו? אב הטומאה זה שנגע במת, הנוגע בנוגע המת, הוא ייקרא ראשון, והנוגע בו, ואחר כך יש הרב שני, שנוגע בו. ולמה כל זה? כיוון שהיו אוכלים חולין בטהרה. כלומר, אדם בא, רוצה לאכול לחם, אז היום אנחנו נוטלים ידיים. בזמנם, כל דבר היית צריך להיות טהור. למה? יש לנו כלל ידיים שניות לטומאה. תראו, כל החוקים שהם היום ממציאים לנו, זה הכל בתורה כתוב. עכשיו היום הרי אומרים, ואנחנו מזמן צועקים, לא לגוע בידיים, לא ללחוץ ידיים. כי אתה לא יודע, בן אדם נגע בשירותים, נגע בדלת, נגע בכיור, נגע בכל מיני מקומות, ויש שם חיידקים מיליונים. אמר לי הרופא, ביד אחת של בן אדם, 50 מיליון חיידקים הם מצאו. והאיש הזה הולך נוגע בעוד 50 ידיים אחרים, מעביר להם את החיידקים. אז זה כתוב בגמרא, ידיים שניות לטומאה. שניות, זאת אומרת, שני הוא אסור בחולין, אבל בתרומה זה יותר חמור. שלישי בתרומה זה יותר חמור. בתרומה צריך להיות טהור לחלוטין. מה עשו רבותינו? השאירו לנו דין אחד בלבד. והיא, זאת אומרת, כל דיני הטומאה אין לנו היום. כי גם מי שנגע בנידה, בטעות או שלא בטעות, מי שנגע בשרץ, מי שנגע בזווה, מי שנגע ביולדת, מי שנגע במת, הוא יכול להיכנס בית הכנסת רגיל, הכל רגיל. אני לא מדבר על כהן, אני מדבר רק ישראל או לוי.
אבל עשו חכמים סייג כדי שנהיה מוכנים לבניין בית המקדש. כי אם יבנה בית המקדש הלילה, ומחר בבוקר אנחנו הולכים אליו, אז יש לנו בעיה עם טומאה. אנחנו כולנו נקראים טמאי מתים. אז משיח צדקנו מביא איתו פרה אדומה, אנחנו לא צריכים לדאוג לזה, הוא דואג לכל. מביא איתו פרה אדומה, ושורף אותה, ומזה עלינו, שבעה ימים אנחנו סופרים, שבעה ימים של בדידות, והשבעה ימים האלה, ביום השלישי, הוא זורק עלינו מים, איך? הוא לוקח אגודת אזוב, שזה זעתר, אגודה זה שלוש ענפים של זעתר, ושם בתוך מאה חטאת, מה יש שם במים, שרפו את האפר פרה, ויש שם מאפר פרה של משה רבנו שנמצא בהר הבית, ועץ ארז ואזוב ושני תולעת, אלה שלושה דברים. מערבים עם אפר הפרה, ביחד זה ארבע פריטים, מזה עלינו שלישי. אז עומדים כולנו, נגיד מיליון איש, עומדים בשורה, הוא עובר ומזה על כולם. יום שלישי. אחר כך ביום השביעי, פעם שנייה. ואז ביום השביעי לקראת ערב, אנחנו טובלים טהורים. והפסוק אומר, וזרקתי עליכם, נקרא את זה בהפטרה, וזרקתי עליכם מים טהורים, וטהרתם, מכל גלוליכם אטהר אתכם. אז אנחנו נעשים טהורים, ולא רק טהורים מבחינת מגע וכו'. השכל נהיה יותר צלול, הבריאות נהיית יותר חזקה ואיתנה, החוכמה בתורה נהיית יותר חריפה, ואתה מרגיש גם קדושה, גם טהרה. קדושה זה להיות קדוש, להבין מה זה יהודי, במדרגה של יהודי זה קדוש, וטהרה שאין עלינו שום טומאה. ואז אתה מתחיל להרגיש, להיות לך תחושה לכל דבר הכי קטן, אפילו ייכנס איזה רשע, איזה גוי, ישר אתה מערך מהאוויר, אתה תדע, האיש הזה חולה, האיש הזה כופר, האיש הזה גוי, האיש הזה תמה, לא נוגע בו. זאת אומרת, זה מעין רוח הקודש. כשזורק עלינו מים טהורים, אנחנו נעשים טהורים. ומתקרבים יותר לאבינו שבשמיים, והתחושות בכל הדברים יהיו יותר טובים. אותו הדבר גם אנשים, אנשים, נשים, כולם. ככה זה יהיה. ואז באמת, אם אדם נגע באמת, אז צריך לשמור שבעה ימים, לא להיכנס, אותו הדבר לא להיכנס לאוהל המת, כל הדינים שכתובים שם בפרשת חוקת. מה השאירו לנו חכמים? נטילת ידיים ללחם. צריך לדעת, הרבה חושבים, אנשים מבחינה לא שכלית, רגשית, חושבים שהטומאה של הבוקר היא חמורה. נכון שהיא חמורה, אבל הרבה יותר חמור מי שאוכל לחם בלי נטילת ידיים, תדעו, זה חמור מאוד מאוד מאוד. אז צריך להיזהר שאני בא לאכול לחם, אני צריך ליטול ידיים. השאלה כמה כמות של לחם אני אוכל. אם אני אוכל קבצה, שזה 54 גרם, כמה זה? שני שליש לחמנייה רגילה. או שני שליש פיטה. זה כבר קבצה. זה כבר קבצה, אתה צריך ליטול ידיים עם ברכה. למה תקנו לנו? שלא נאכל לחם טמא. כי הידיים שלנו עסקניות, ככה הגמרא קורא לזה. ידיים ממשמשות, נוגע פה, נוגע שם, נגע בטמא מת, נגע בזה ונגע בזה. אני בא נוגע בלחם, אני מטמא אותו. מה אני צריך לעשות? ליטול ידיים. אבל רק לאכול. אם אני רוצה להעביר לחם או לאפות לחם, לא. לא חייב ליטול ידיים. נטילת ידיים זה אכילת לחם. יש לנו עוד נטילת ידיים שנייה, אבל בלי ברכה. אם אני אוכל כעת פירות שטופים, פירות או ירקות שנשטפו, ואני מדגיש שטופים, כלומר, אם לקחתי אבטיח והתחתי אותו ואני אוכל פלח, אפילו שהוא רטוב, זה לא מתמה. יש, למה? זה נקרא מפירות, זה לא מתמה. אבל פירות שטופים, או שיש בהם
יד שחת דם, שזה סוגים של משקאות שהם כן מטמאים, כמו מים, כמו יין, כמו דם דגים, כמו מה אמרת? שם, איזה שמן? אל תזרוק סתם מילים לחלל. זהירות. שמן זית. אבל שמן אחר, קנולה, או כל השמנים האחרים, הם לא מטמאים. למה הם נקראים מפירות? אותו הדבר דבש, מה זה דבש? תמרים. לא דבש דבורים, דבש תמרים. אז יש, בוא לא ניכנס לזה כרגע, אבל כל דבר שיש בו רוטב, ואני רוצה לאכול אותו, אם דרך לאכול אותו במזלג או בכף, אז אתה לא צריך איתו לידיים. אבל אני בא לאכול אותו ביד, ואני אוחז בו ביד, אפילו עם עטיפה, צריך כן איתו לידיים. לכן, אדם אוכל גלידה, לא צריך איתו לידיים. כי גלידה לא אוכלים בידיים. אוכלים או דרך הגביע, או עם כף, כפית. אז אם כן, אלה נשארו לנו, זה נשאר לנו, מה רצית לשאול? שאל. דם דגים צריך? דם דגים? דם דגים. דם דגים. לא, אני לא רוצה לדבר בעל פה. בואו נסתכל בספר. עכשיו, אני רוצה להסביר שבגלל שכשיבוא משיח, אנחנו נצטרך הכל לאכול בטהרה, גם את הפירות היבשים, גם אפילו אם תרצה לאכול פיסטוק, או כל דבר, או אפילו לבוא לגעת בספר, אני צריך לחוץ ידיים. אז מה עשו? תקנו לנו נטילת ידיים ללחם, כדי שנתרגל לאכול בטהרה. אז זה בא פרשת חוקת להזכיר לנו את זה, וכנראה שמה שקורה כעת, שימו לב, עם כל הקורונה וכל הסיפור הזה, זה מאוד מאוד מזכיר בדיוק את החוקים של התורה הקדושה. לדוגמה, הם אומרים, אל תשב במרחק 2 מטר של חולה קורונה. 2 מטר זה 400. עכשיו, אני אסור להיכנס לתוך 400 של מת. נכנסת לתוך 400 של מת, נתמת. אותו הדבר, אם ישב על מקום שישב בו אדם תממת, או חלילה אישה נידה, היום אין לנו את הדין הזה בעוונות, אבל כשבית המקדש ייבנה ישנו, אז יש, כתוב אותי, נידתה עליו. כל המרכב אשר הרכב עליו, כל המשכב אשר ישכב עליו, הזב יהיה תמה. אתה רואה כללים בלי סוף. והכל זה כתוב בזה, ועוד, מצורע. מה כתוב בפסוק? והצרוע אשר בו, הצרעת, בדד ישב מחוץ המחנה מושבו. הכתוב עליו, ותמה תמה יקרא. זאת אומרת שהוא הולך ברחוב, הוא צועק, תיזהרו, תמה תמה. הוא צועק על עצמו, חוץ מאיתנו. הוא צועק, תמה תמה, תתרחקו. אז זאת, זה בדיוק, המחלה הזאת באה להזכיר לנו את ההלכות האלה, ממש כדמותם וכצלמם. פעם אם היו קוראים את זה, היו אומרים, מה זה מדובר? אבל סליחה, גם הגמרא מסכת כתובות. הגמרא אומרת שבזמן התלמוד, ואפילו קצת לפני, סוף תקופת התנאים, רבי יהושע בן לוי, היה אז חולה רעתן. רעתן, רש"י מסביר, זה היה איזו מחלה, לא עלינו, בקרום המוח. מה שנקרא היום דלקת קרום המוח. וזו מחלה מדבקת. וידוע היום שאם חלילה מוצאים בתוך משפחה מישהו שחולה בדלקת קרום המוח, כל המשפחה צריכה חיסונים, כי יש סכנה שזה מדביק. הגמרא אומרת, אמר רבי יהושע בן לוי, הוו זהירים מזבובים של בעלי רעתן. בעלי רעתן, רש"י אומר, זה מחלה שבמוח, ואיך ידעו אז חכמים? ידעו הכל. ידעו הכל. אז מה פירוש הזבובים? הגמרא אומרת שהוא יושב באיזה מקום, ואפילו הרוח מנשבת עליו, ומשם היא עוברת למישהו אחר, הוא מדביק אותו. זאת אומרת, הוא מקלקל את האוויר. ולא רק זה, זבובים של בעל רעתן. עמד זבוב על הראש של זה שבעל רעתן, שחולה במחלה, והזבוב דילג והלך ועמד על מישהו אחר.
מה אומרת תיזהר, זה מסוכן. זאת אומרת, הזבוב לוקח איתו את החולי ומעביר לשני. אז הנה רואים כאן שיש לנו תקדימים לזה בתורה הקדושה, והתורה באה להזהיר אותנו. לכן, כנראה זו הסיבה, שוודאי יש הרבה סיבות. תראה מה קורה, אנחנו, הרי, כך כתב ספר חרדים, אם אדם רוצה לדעת איזה דברים הוא צריך לתקן, הוא צריך לראות איזה דברים הוא סובל בהם, או איזה עבר מעבריו כואב לו, סימן שהוא חטא באותו עבר. כשמובל רבי חיים ויטל, כך כותב רבי חיים ויטל, שהוא פעם אחת כאבה לו הכתף. אז הוא בא לבית המדרש וככה, אמר לו רבנו ארי, מה יש לך היום? הוא יודע, הוא רואה הכל, אבל הוא שואל אותו. אומר לו, הכתף כואב לי. אמר לו, כן, אתה צריך להיזהר, אתמול בלילה, שעשית מים אחרונים, דיברת אחרי מים אחרונים, בין מים אחרונים לברכת המזון. ולכן כאב לך הכתף. אתה יודע למה? כי כתוב, תכף לנטילה ברכה. גם בנטילת ידיים של לחם, אני צריך איתו לידיים, ואסור לי לדבר עד שאני בוצע על הלחם, וגם בנטילה של מים אחרונים, שעושה אפילו קצת מים, אבל הוא אומר מים אחרונים חובה, וניגב, צריך מיד להתכונן, ולא לדבר, בברכת המזון. אז הוא הפסיק בטעות, כאב לו הכתף, למה? תכף אותיות כתף, ככה אמר לו. אותו הדבר היה תלמידו רבי יצחק בולעפיה, נסע פעם למצרים, בחזרתו ממצרים, עבר דרך סיני. שמה היה מוכרח לחנות, הוא שכב לישון, פתאום הוא רואה דבר מדהים. רואה, פתאום איזה אנשים משונים, בריות מאוד משונות, הוא לא ידע להגדיר אותם מהם, ולוקחים איתם פרות, וחורשים איתם בתוך החול, ואיזה עבודת פרך, חורשים וחורשים וחורשים. וזה היה משהו מדהים, הוא מסתכל והוא לא מבין מה הוא רואה פה. אחרי זה, עד שהם אפיסת כוחות, מתו הפרות. נפלו על הרצפה ומתו. מיד האנשים האלה מחיים את הפרות האלה, עושים עם הנשמה, נותן להם כוחות, חברים אותם לתדלוק, יש שם תדלוק עצמי, שירות עצמי. תדלקים אותם, הם קמים עוד פעם חיים, ככה רעננים, חזקים, ועוד פעם חורשים איתם. אז הוא לא הבין מה זה צריך להיות. ועוד פעם זה חוזר על עצמו, כמה שעות עד שהם. בסוף הוא שואל את האנשים האלה, מה זה? מה צריך להיות? תסבירו לי, מה קורה כאן? אז אמרו לו שהם מלאכי חבלה, הם לא בני אדם. והפרות האלה זה גלגולים של נשמות. מי הם? אז אומרים לו, הם היו אנשים שגילחו בתער את הזקן. או שהם גילחו כאן את השיער של הפאות. זאת אומרת, שהסתפרו, לא השאירו שיער בזה. היום צריכים להשאיר 5 מילימטר, יש מתירים בדוחק 2 מילימטר. אבל אפס אסור, זה איסור דאורייתא. לאישה מותר, לגבר אסור. לא תקיפו פאת ראשיכם, זה פה. שהוא מגלח את הכל, עושה אותו חלק משעי, ומשאיר שיער, לא משנה, משאיר, לא משאיר, אני יודע. עזוב אותנו עכשיו מזה. תשאל את דוב הקוטב, הוא יגיד לך מה כן, מה לא. אז בקיצור הדברים, איך שיהיה, אפשר כוח. ברוך אתה, אדוני, אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז הוא הגיע לרבנו ארי, בנו ארי מסתכל עליו, זה חייך לו. נו, מה היה, מה ראית, ממה התרשמת? אמר הרב, אני מבוהל. אני צריך שתברך אותי, לא יודע מה קרה לי. ראיתי בדרך כך וכך, והיו אנשים, והם נראים כמו זה, ואחר כך התברר לי שהם מעונשים והם מגולגלים. אמר לו, כן, אלה נשמות שקשורות לנשמה שלך.
כי אנחנו, הנשמות שלנו, כולם יוצאים מענפים מסוימים. ובדרך כלל תדעו, רבותיי, שכל האנשים שיושבים ללמוד שיעור באיזשהו מקום, זה הם כולם אותה נשמה. זה מאותו שורש. יש שורש של נשמות. כי למעלה, הנשמות זה כמו ענפים של אילן. ראיתם אנשים מציירים להם אילן יוחסין. מי היה אבא שלו ומי הסבא שלו והסבא של הסבא וסבא. ג'י. לא יודע עד איפה הוא הגיע, עד תרח. ואתה רואה ענפים, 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 כך זה גם בנשמות. ואם באותו ענף יש איזו נשמה שעושה מצוות ולומד תורה הרבה, כל הענף רענן, שמח, מאושר וחזק. ואם מישהו מהענף הזה, חס ושלום, עושה איזה עבירות קשות, אז כל הענף הזה נבל ומתחיל לחלות, ומי יודע מה יהיה איתו, שמצילנו. אז זה השורש של הנשמה, הם היו מהנשמה שלו. אמר לו, אתה תצום בשבילם, תפלל עליהם. אמר לו, אבל למה הם באו בפרות? אמר לו, פרות ראשי תיבות. ופאת, לא תקיפו פאת ראשיכם, פאת זקניך לא תגדלו. ופאת פאת ראשיכם, ולא תקיף פאת ראשיך. ראשי תיבות פרות. אם תהפוך את האותיות, יוצא לך, זה הראשי תיבות. אז זה אומר לו, זה כל העניין. אז מכאן למדנו שיש קשר בנשמות, ויש קשר בעניינים. עכשיו, לכן נשאר לנו היום, כמו שאמרנו, נטילת ידיים של לחם, אז אסור לי לאכול, למעשה תדעו, שיש הרבה פוסקים שאומרים, אפילו אני אוכל חתיכה קטנה של לחם, שאין כזית, אין ברכת המזון על זה. בכל זאת צריך ליצול ידיים. להלכה, מי שלא נטל, לא נורא, אבל אנחנו אומרים לו לכתחילה, כדאי, תיזהר, תיטול ידיים. כמו שאנחנו עושים בליל פסח. ליל פסח, היינו צריכים להתחיל ללמוד כבר הלכות פסח, מהיום. ליל פסח, אנחנו נוטלים ידיים בשביל שאנחנו מטבילים את המרור במי מלח. אז ברגע שמטבילים וזה נהיה רטוב, לכן אנחנו לא עושים את זה במיץ לימון. למה? אם תטביל את זה במיץ לימון, זה מי פירות, זה לא צריך טילת ידיים. אז לכן אני לוקח מלח ומים ומערב, ותראו בספר פסח בציון מובא, שבכוונה אנחנו לוקחים מלח ומים, כי המלח זה דין, אנחנו מערבים איתו מים, ממתקים את הדין, מים זה חסד, ואז מתגבר החסד על הדין. בזה אתה מכניע אותו. אז זה פחות או יותר, זה הסיבה שקוראים פרשת פרה. אבל למה כעת קוראים פרשת פרה, ולפי מה זה נקבע? הרי יש לנו ארבע פרשיות. האחת, שבת הראשונה, שבת שקלים. השנייה הייתה זכור, שבת שעברה, האחרונה, עכשיו תבוא שבת פרה, אחריה יבוא שבת החודש. שבת החודש, אני הולך לסוף, זה שבת שלפני ראש חודש ניסן. או אם חל ראש חודש ניסן בשבת, קוראים החודש. מה זה החודש? פתח פרשת בו, החודש הזה לכם ראש חודשים, נשארנו לכם לחודשי השנה, דברו לכל העדה בני ישראל, ויקחו להם איש צל לבית אבות צל הבית. זה עניין קורבן פסח. קוראים את קורבן פסח. שבת לפני, לא משנה מתי זה יוצא, לפעמים יש שבת אחרת נוטרלית באמצע, אבל שבת לפני, זה צריך להיות שבת פרה. למה? כולם היו עולים למקדש, בפסח כולם היו מגיעים לבית המקדש. ואז הגמרא אומרת, היו מוציאים כל בעלי החנויות בירושלים, היו מוציאים את התמרים החוצה, ואת הדבלות של התאנים, מה זה כמו כיכר. עוגה שהיא לא עוגה, היא בכלל לא עפו אותה, אבל היא עיגול אחד, עיגול דבלה, עיגול של תאנים. היו תאנים משובחים היו יוצאים. והיו נוזל מהם דבש, ארץ זורת חלב ודבש. לא אמר בישוע בן לוי שהוא הלך פעם בדרך בצפון, והוא ראה, היה עץ של תאנים, והתאנים היו כאלה עסיסיות, נטף מהם דבש לרצפה. עברו העיזים, והעיזים היו גם כן שמנות, ואיזה חלב היה, ואיזה עושר. וטפטף החלב של העיזות על הדבש, והתערב.
אז הוא אמר, הנה ארץ זרת חלב ודבש. אחר כך הוא מספר שם בגמרא מובא, גם במסכת כתובות, זה גם מובא בירושלמי, שהוא הלך פעם בדרך, והוא טבע עד הברכיים, בתוך הדבש שנזל מהתאנים. רק היום אין לנו את זה בעוונות הרבים. מאז שנחרב את המקדש, אז הכל נהרס, הולך ומדלדל. היום שמים להם הורמונים. כן, גם לפרות, נותנים מסכנות הפרות, וואי וואי. אתה ראית הפרות, איך חולבים אותם? בר מינן, הן בכלל לא יכולות לעמוד. שוכבות, אתה ראית פרה? אלו, מה אתה נרדם לי? ראית פעם פרה, איך חולבים אותה? צער בעלי חיים, שוכבת כולה על הרצפה, והעתינים שלה כאלה גדולים, אני לא מגזים יותר אפילו, ומחובר לה כל הזמן המכונה, וכל איזה, יש שם שעון, כל איזה שעתיים, שלוש, הוא מתחיל לשאוב את החלב. לכן, אתה רואה איזה טעם יש לחלב? טעם של משאבות. כן. אז לוקחים מהם את הכל, זה הורמונים, מנפחים אותם ככה. עכשיו כל פרה, אם היא לא מוציאה, אמר לי חקלאי, אם היא לא מוציאה ליום, לא נותנת ליום, בין 70 ל-90 ליטר חלב, הורגים אותה. פסק דין מוות. בלי, אין יועץ משפטי, אין כלום. אז אתה מבין איפה אנחנו נמצאים? הבנת? התחלת להבין? טוב שהתחלת. אז בקיצור, זה ענייני טהרה, אנחנו נקרא את זה השבת, ולכן ההפטרה בהתאם. עכשיו, בהפטרה כזאת לא עולה ילד למטה מגיל 13, וגם צריך לעלות אדם שהוא תמיד חכם, ירא שמיים, והוא קורא גם את ההפטרה, ההפטרה שנקרא, וידבר השם אלי לאמור, ויהי דבר השם אלי לאמור, זה יחזקאל הנביא, בן אדם, בית ישראל, יושבים על אדמתם, ויטמאו אותם, ואחר כך הוא אומר, הקדוש ברוך הוא מודיע לו, תראה מה אני אעשה עם הארץ הזאת, ואסיר אותי את לב האבן מבשרכם. מה זה לב האבן? יצר רע, נקרא אבן, אבן נגף, אבן מכשול. הוא מסלק אותו מאיתנו. ונתתי לכם לב בשר, ואת רוחי אתם בקרבכם, ועשיתי את אשר בחוקיי תלכו, משפטי תשמרו ועשיתם, וישבתם בארץ שנתתי לאבותיכם, ויתם לי לעם, ואנוכי יהיה לכם לאלוהים. והרבתי את פרי העץ, ותנובת השדה, איזה דברים אתה קורא פה, מדהים, פלאי פלאות. אז יהיה עולם אחר, עולם מזוכח, עולם מתוקן, עולם טהור, אפילו מחשבות רעות לא יעלה לאדם בראש, כלום. ולא חולי, ולא מכאוב, ולא תאונה, ולא חבלה, ויהיו כולם רעננים, איך כותב הרמב״ם, תקראו שם, בהלכות מלכים, שלא נתאבו הנביאים והחכמים את ימי המשיח, לא בשביל שנכבוש ארצות, לא בשביל שנשלוט על מדינות, לא בשביל שיהיה לנו דגל וטנקים, לא, אלא בשביל שיהיה לנו לב פנוי ומוח צלול לעבוד את השם, ואומר באותם הימים תרבה הטובה ויהיה שפע, ואנשים לא יתאבו לכסף, כי הממון יהיה כל כך הרבה, כמו אפר. אתה זוכר מה היה באיראן פעם? משהו. עכשיו איפה יש קורונה? בשתי ערים, שמת לב? בטהרן? אני עוקב אחרי טהרן כל הזמן. אני יודע גם מה אתה עושה בלילות שם. אתה, זה סודי, אחר כך נדבר. גם בשירז. שירז וטהרן, מגפות. קוברים שם אנשים כל יום איזה 100-200 פרסים בתוך האדמה. אבל הם יוצאים מהצד השני, זה הבעיה. לא שמעת? כל יום. עכשיו הגיע לטורקיה, רדואן סוף סוף מקבלת שלו. טורקיה, כן, והעגבניות שלהם גם כן בהתאם. אני רוצה להגיד משהו בספר חרדים, הרב. הספר חרדים כותב, יפה, תודה שהזכרת לי. תזכירו לי לפעמים, אני גולש. הספר חרדים כותב שהמצוות הם ידוע, רמח מצוות עשה ושסה לא תעשה, והם כנגד האיברים של האדם.
ולפעמים אתה רואה שבאיזה מצווה אדם לקוי, הוא לא מתנהג בה כהוגן, אז אותו עבר שכנגד אותה מצווה הוא כואב או חולה. ואדם יכול לדעת מהעברים שלו מה לא בסדר אצלו. בוא נגיד דוגמה, נגיד כמו שדיברנו על הכתף, אז נדבר על הרגליים. למשל, אם הוא רואה שברגליים הוא סובל, הסימן שהוא לא הולך לבית הכנסת, הוא לא הולך לשיעורי תורה, או שהוא רץ לדבר עבירה. וכן, אז זה הדרך. אז משהו לא בסדר, צריך לתקן מה שקשור לרגליים. רבנו ארי כותב שגם יש בזה סוד, שהוא זוכה, מה יעשה? יקטט רגליו ממקום למקום לשמוע שיעורי תורה. ספרי הזוהר למעשה. יקטט רגליו מדוח לדוח ומאתר לאתר. אז היום יש גלישות באתרים, אבל באתר של קדושה, של תורה, לא אתר של דברים בטלים. וכן על זה הדרך הוא כותב גם שאדם שסובל מהרגליים, אז הוא צריך לשמור שהרגליים שלו יהיו עובדים, יהיו מתקינים, עושים את רצון השם וכו'. וכן על זה הדרך. אז אותו דבר, בכל דבר ודבר, אדם יכול לדעת באותו עבר שהוא סובל, מה לא היה, מה לא בסדר באותו עבר, תקן את זה, הכל יהיה על מקומו בשלום. עכשיו נחזור ברשותכם לפרשה. הפרשה הייתה, אמרנו, פרשת כי תישא. כי תישא, למעשה, הפסוק הראשון זה שבח גדול לישראל. גמרא אומרת ששאל משה רבנו את הקדוש ברוך הוא, במה תרום קרן ישראל? אמר לו, בכי תישא. מה פירוש כי תישא? כי תישא זה כשהיו, זה קראנו את זה, מעשה קיימנו את זה השבוע, זה היה פרשת השבוע, מחצית השקל. אז כשהיו באים למנות את ישראל, אסור לספור את ישראל. צריך לדעת, ההלכה הזאת קיימת גם היום. ואכן היום זה מצוי הרבה, עמי ארצות, הם לא שמים לב. הוא בא, רוצה להגיד קדיש, אז הוא אומר, רגע, יש לי פה 2, יש פה 4, יש פה 6, יש פה 8, רגע, הנה, הנה הגיע 10. אסור לספור את ישראל. ואפילו באלף בית, יש כאלה טיפשים, אז הוא אומר, אני לא סופר, אני אומר, אלף בית, גימל, דלת, וו, זי, אסור. זה נקרא ספירה. עד כדי כך, רבנו יוסף חיים נשאל, מה הדין? ככה הוא נשאל, בספרות תורה לשמה. גברת אחת, היא אישה, אשת חיל, באו אליו אורחים, חברים, אני יודע, אורחים, חכמים, באו אליו הביתה. והם יושבים ליד השולחן. עכשיו היא אישה כל כך צנועה, שהיא לא הלכה לראות את הגברים, אבל היא לא יודעת כמה גברים יש, והוא ביקש ממנה להזמין להכין קפה. אז היא צריכה להזמין ספלי קפה. היא רוצה לדעת כמה ספלי קפה להכין, כי לא נעים להביא לחלק כן, לחלק לא. היא רוצה לכולם. אז מה היא עשתה האישה? הסתכלה למטה ברגליים, בספרה רגליים. אז רגליים, לכל בן אדם יש 2, לא ראינו אחד שיש לו 3. וגם לא אחד, אז יש 2. אז זה זוגי. אז היא ספרה, יצא 16 רגליים, אמרה, אז זה חצי, 8. אז אני באה והכינה 8 ספלי קפה, ובעלה אמר לה, כל הכבוד, איך ידעת בדיוק את האנשים? אז אמר לו, קרצה לו בעין, אני אחרי זה אגיד לך, ואז היא סיפרה לו. הוא הלך לרבי יוסף חיים לשאול אותו אם זה מותר. למה? כי אסור לספור את ישראל. אבל כאן לא ספרה, ראש אסור לספור. כתוב, כי תישא את ראש בני ישראל. אני מסתכל כעת על ראשים וסופר, אסור. אז אני צריך, איך? אני אגיד, וייתן לך אלוהים מטל השמיים, משמני הארץ ועובדה גם את ירוש. או, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, המוציא לכם מן הארץ, זה 10. הושיע את עמך וברך את נחלתך רועם ונשיאם עד העולם, זה 10. וכן, יש לנו כמה פסוקים שהם 10 תיבות, אז מותר לי להגיד את הפסוק. אני אומר פסוק. ואז על ידי הפסוק אני יודע כמה אנשים יש לי פה. זה בסדר, זה מותר. אבל לספור, אסור. ואפילו באותיות, תדעו, הרבה טעו ואמרו שבאותיות כתב בפירוש רבי אליעזר פאפו בספרו חסד לאלפים, שאסור למנות ישראל גם לא באלף בית. אז זה, אסקיתי סייטרוש. אז הוא בסוף פסק שמותר. למה? כיוון שהיא סופרת, היא לא סופרת 8, היא סופרת 16.
סופרת רגליים. אם היא סופרת זוגות זוגות, זה לא טוב. כי היא סופרת האנשים כאילו. אבל היא סופרת רגליים, 16, ואז היא מורידה חצי. וזו הסיבה, הוא כותב גם, שנתנו מחצית השקל, זה אחד הטעמים. אז נתנו מחצית השקל, ביחד זה היה 300,000 שקלים, שהם למעשה 600,000 חצאים. אז ספרו חצאים. ספרו חצאים, אבל אחרי זה לא ספרו חצאים, אלא איך ספרו? ספרו את השקלים עצמם. אז כל שניים כאחד, עוד שניים אחד, עוד שניים אחד. אז כמו כאן, שני רגליים, איש אחד. שני רגליים, איש אחד. אז גם כאן, שני חצאים, הכל נתנו בחצאים, והם ספרו את החצאים בזוג. זוג חצאים, זוג חצאים, עוד זוג חצאים. וכך ידעו, הגיעו ל-300,000. אז זה היה בסדר. אז מכאן עבדנו שזה כן. אז מה זה כתיסה? אומר שנותנים צדקה. זאת אומרת, המצווה של הצדקה, תדעו, מעלה גדולה. ואני אסביר את זה קצת, נבאר את העניין. הגמרא במסכת בבא בתרא אומרת, עבירה מחבה מצווה. מה פירוש? אדם עושה, נגיד, 100 מצוות ביום. אבל הוא עשה גם 90 עבירות. אז מה עושים בשמיים? מנקים. 90 מול 90, נשאר לו 10, יתרה 10, יתרה זכות יש לו, מצב טוב. זה, אבל הרמב״ם, שלא נחשוב לרגע שזה הולך לפי מספרים, לא. הרמב״ם כתב שזה זה מניין של אל דעות, כי יש מצווה אחת ששקולה כנגד 1,000 מצוות, ויש עבירה ששקולה כנגד 1,000 עבירות. אנחנו לא יכולים לדעת איזו עבירה יותר חמורה ואיזו מצווה יותר חזקה. וגם זה תלוי באדם עצמו. תאר לך אדם עני שאין לו כסף, הוא שומע על מישהו במצוקה נוראה, והוא נותן לו, השקל אחד של עני שווה מיליון שקל של עשיר. או אדם שהוא עייף מאוד, והוא בא, איך אמר לי פעם אחד, אני משתמש במילה שמישהו אמר לי, הרב, אני מגיע לשיעורים, אני קורע את העיניים שלא ישן. אז זה יש לו זכות גדולה מאוד. הוא כנגד מיליון איש שבאים לשיעור. אחד מגיע מסכן ממרחקים, בלי רכב, בלי זה, ועם מלא צרות, והוא בא ללמוד תורה, פסוק אחד שהוא אומר כמו מיליון פסוקים של מישהו אחר. זאת אומרת, אנחנו אישית, אנחנו בני אדם, לא נוכל לדעת, ולא נוכל למדוד ולא לשקול את המשקל של המצוות או העבירות. אז עבירה מחבה מצווה. אבל דבר אחד, היא לא מחבה, צדקה. פה אנחנו מצב טוב. זאת אומרת, אם נתת צדקה, אבל הצדקה הלכה למקום טוב, לאדם הגון, לאדם ירא שמיים, ולאדם שהוא עני, נתת לו, גם אם תעשה עבירות, העבירה לא מחבה אותה. והמצדקה נשארת. אותו הדבר, תורה. יש שני דברים רק. תורה. עבירה אינה מחבה תורה. אדם שלמד תורה, נגיד למדנו היום שיעור תורה, מה למדנו, מה שלמדנו? זה נשאר לנו נצח. לכן, באיפה צדקה ראינו? כתוב פסוק אומר, צדקתו עומדת לעד. מה פירוש עומדת לעד? מה, יש מצווה שלא עומדת לעד? כן. הוא יכול להניח תפילין, לבוש ציצית, אני יודע מה, לקום מפני שיבה, לעשות כל מיני מצוות. וברגע שהוא יעשה עבירות, מקזזים. עושים לו פיט פיט, כדי שלא מסכן, שלא ימות, שלא יקרה לו אסון, אז מורידים לו כנגד זה. זה הולך משקל. אבל צדקה לא מורידים. זה נשאר לנצח. בא הרב חיטה שואל, אז מה אני אעשה אם נתתי צדקה למישהו שזה לא לשם שמיים או לא? אז הוא אומר, שמה, בסוף המסקנה שלו הוא מפלפל וזה הרבה. מסקנה, מי שצדיק, מי שנתן כסף, והכסף שלו טהור, זה מגיע למקום טהור. זהו. סיפרתי לכם פעם, אבא עליו השלום, היה ראוי גבאי צדקה, בית הכנסת. כל חכמי ישראל היו מתעסקים בגבאי צדקה. אז הוא היה גבאי צדקה, והיה לו 11 קופות בבית הכנסת. סיפרתי לכם פעם.
קופה של בית הכנסת, קופה של הכנסת קלה. קופה מיוחדת הייתה לקריכת ספרים. שהיו כורכים, היה איזה זקן אחד גר בבוחרים, מולה אברהם כהן. יש פרסי לא כהן, חצי הפרסי, משלושת רבעי כהנים. מולה אברהם כהן, איזה צדיק היה, היה כורך ספרים, משהו. זוהר, חומשים, תהילים, סידורים, מנחה וערבית. והיינו הולכים אליו, מביאים לו כל פעם 10-20, ויאללה, אחרי זה משלמים לו, לוקחים קדימה. וכן על זה הדרך. אז ככה היה. אז היה קופה, וקופה של ישיבת פורת יוסף, וקופה, לא יודע, אני לא יכול לזכור כרגע את כל ה... והיה לו קופה צדקה אישית שלו גם כן. אז היה כל ערב לא סוגר את החדר שלו, עד שמונה את כל הכספים בכל קופה וקופה. אז ככה היה מסודר. אז מה באתי להגיד לכם? פעם אחת, הוא בבוקר, הוא ראה איזה מישהו ככה, לא נראה, לא מהאזור, ביקר שם. טוב, הוא הלך. אחרי זה, אז הוא המשיך. הוא למד, גמר ללמוד, נעל את הדלת והלך. הלך, כנראה, אז מה היה לפני, כן, הוא הלך הביתה. למעשה הוא לא הלך הביתה, הוא הלך לאיזה מקום לסדר איזה עניינים עם אנשים, ענייני מצווה. טוב, חזר, הוא רואה הדלת פרוצה. בוא, נכנס בפנים, רואה את הקופה, אני מספר לכם זה סיפור לפני אולי 60 שנה. הייתי ילד קטן. ואז הוא רואה שהקופה פרוצה וחסר שם 35 לירות. 35 לירות זה הרבה כסף, זה כמו היום, תגיד, זה 1,000 שקל, 35 לירות. אז הוא אמר לי, בצהריים הגעתי, הוא אומר לי, תראה בוא תראה מה היה פה, כך וכך. אומר, ותדע בן ציון, זכור את זה. אמר לי, ישבתי ועשתי חשבון, מי נתן לי היום כסף, מי נתן, מה נתן, מה זה, בסוף מצאתי, בדיוק זה היה כסף של שני אנשים שהיו אצלי בבוקר. אחד נתן 20, אחד נתן 15. אומר, אבל אתה לא יודע מה אני שמעתי מהם, איזה מילים. הרסו לי את הלב, אכלו לי אותו. אחד מהם אמר לי בערבית, אתה איפה הוא? הוא נמצא פה? זה השגריר העיראקי? למה הוא לא בא? אז בקיצור, הוא אמר לו, קינה סודה ומסודאי. זאת אומרת, קרא הוא קינה שחורה, ומשחירה. אמר לו הרב, אתה לא יודע איזה צרות יש לנו, מס הכנסה, מעם, ורגו, פעם היה מס ורגו, זה מס רכוש. מס אני יודע מה, וארנונה, וכל מיני, ואשתי עושה לי צרות, והילדים יש להם כל היום בקשות, ובית הספר מבקש, והוא זה, ואני לא יודע מה לעשות הרב. ועד שהוא הוציא את ה-20 שקל ונתן אותם, זה 20 לירות שהוא היה חייב בבית הכנסת, מה זאת אומרת? הוא קנה עליות, קנה אני יודע מה. והשני גם כן בא, אומר וראיתי בו גם שהוא לא הכי ישר, הכסף שלו לא הכי קשר, ושם 15 לירות. אומר הגנב לקח את ה-35 לירות האלה, היה כסף אחר, הוא לא ראה עם זה, כאילו מישהו סינבר אותו. אז שוב, זה צדקה מחבה, לא מחבה, עבירה לא מחבה צדקה. אבל איזה צדקה? צדקה אמיתית, שנותן כל הלב. אבל צדקה שלא מהלב, הוא לא זוכה בכלל שהיא תגיע לתעודתה בכלל. אז זהו, בקיצור, אז מפה ראינו את המעלה של הצדקה, כמה היא גדולה, ולכן יש לזה איזה מעשה, כיוון שבפרשה שלנו אנחנו נקרא את מעשה העגל, ושוב העגל היה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, נו, לך רד כשחת עמך, מה הוא אומר לו? וכסף הרבית להם וזהב עשו לבעל. אמר לו, מה אתה רוצה, ריבונו של עולם? אתה נתת להם הרבה זהב שיצאו ממצרים, הרי הם לקחו ונצלו את מצרים. טוב שסיסי יושב בשקט.
כן, הם לקחו, הוציאו ממצרים כלי כסף, כלי זהב וסמלות. למעשה הרשב"ם שואל, הרי השאילו ממצרים, הרי זה עוד מעט ליל פסח, ישאלו אותם את השאלה הזאת. שאלה אישה משכנתה מגרת ביתה כלי כסף, כלי זהב וסמלות, וינצלו את מצרים, אז היה צריך, בוא, אולי אתה יכול לסגור לי את החלון רגע. אז וינצלו את מצרים, פשוט אני מפחד לא להתקרר. שמה, כן, תודה. אז הוא אומר, וינצלו את מצרים, אז הרשב"ם שואל, הרי הם השאילו. משיב הרשב"ם פלא פלאים. הוא אומר, השאילו לא פירושו, כמו שאני מבין, אני משאיל ממך כלי. לא. השאילו ביקשו. בקשה. כמו שראינו בפסוק, אחת שאלתי מאת אדוני, אותה אבקש. שבתי בבית אדוני כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני ובקר בהיכלו. מה זה שאלתי? שאלתי משהו? לא. ביקשתי. דוד אומר, אני ביקשתי. אומר אותו הדבר כתוב בתהילים. שאל ממני ואתנה גויים נחלתך, ואחוזתך אפסי ארץ. מה זה שאל ממני? תבקש. אז זה שאלה אישה משכנתה, לא בישון השאלה. אמרה לה, יש לך לתת לי סמלות? יש לך לתת לי כלי כסף? רק לזהב? אז הם אמרו, כן, יאללה, רק נתפטר מהם כבר. הביאו עלינו 10 מכות, מה אנחנו צריכים אותם? אחו, אז אם כן, זה לא השאלה. תזכור, זה הרשב"ם כתב, נכדו של ראשי. זה הפירוש שלו. אז אני חוזר עוד פעם, זה נעוץ סופם בתחילתם, פרשת פרה. באה פרשת פרה להזכיר לנו שהיום אנחנו טמאי מתים, מחר, זה מיד, יכול להיות כבר מחר בבוקר, אנחנו טהורים. וזה מה שבא גם, זה הקורונה, גם כן באה להזכיר לנו את זה. תארו לכם, כל העולם היה כפר גלובלי אחד, נוסעים אנשים לחוץ לארץ, לא שואלים אף אחד, מותר לצאת, אסור, אין מה, כל מותר. מה, הם שמה נסעו, לאן? לסיאול, איך קוראים לזה? למדינה הזאת במזרח. תאילנד. בראבו עליק, אלה, על עכשיו, מחזירים בתשובה כעליהום ביקה. לקח איתו להקת נשים, חמור מארץ החמורים, אלה הידברות. יענו מחזירים בתשובה. הכל בשביל לאכול ולשתות ול... אני מדבר אתכם מתוך ידיעה אישית, לא תיאוריה. אני מכיר את האנשים, מכיר אותם טוב טוב. אז הלכו להם לשמה, וטיילו וכולי, והנה, מה יצא? אז כל אחד נוסע, מותר לנסוע לחוץ לארץ? אסור. איך אתה יוצא מארץ ישראל? מותר לצאת לרפואה, מותר לצאת למצוא קלה, מותר לצאת ללמוד תורה. אני יודע מה, מותר לצאת לראות את אבא ואמא, לכבד אביך ואת אמך, אבל לא לדברים אחרים, לטיולים ודאי אסור. אפילו על אילת, תראה כמה פוסקים של זמננו דנו, כי יש ויכוח נורא עם אילת זכות לארץ, להלכה אנחנו פוסקים שאילת זה ארץ ישראל, רק לגבי מעשרות יש צד להקל, אבל לגבי כל שאר הדברים זה ארץ ישראל, ויש הרבה פוסקים שאוסרים, הרב לישיב, אסר לנסוע לאילת, ככה סובר, גם חכם עובדיה לא כל כך הסכים עם זה, אבל איך שיהיה, זה לא פשוט. אז הנה בא כעת, אתם נוסעים מחוץ לארץ, בא הקדוש ברוך הוא אומר, אתם בעצמכם תגידו אסור לנסוע לחוץ לארץ. והנה, אתה רואה, פרט מול פרט, הכל אחד מול השני. הנה, הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות סדר בעולם. אז כל פעם יש איזה גל שמתעורר ביאת המשיח, מתעורר חבלי משיח, מתעורר מה שמתעורר, ואז בשמיים, רוצים מאיתנו שאנחנו נהיה טובים. הנה, מתכוננים לבחירות רביעיות. מה רביעיות? חמישיות, שישיות, תשעיות גם. אין, המשיח יבוא לפני כן. אבל רק אנחנו צריכים להיות יותר טובים. יותר חזקים, יותר עובדי השם, יותר רציניים, לקחת את הכל ברצינות, עבודת השם כמו שצריך. ואז על ידי זה אנחנו נגיע לאן שנגיע. והנה נגיע עוד מעט חודש ניסן, איך הגמרא אומרת? למה אם יש שני אדרים, באדר שני אנחנו קובעים את פורים ולא באדר ראשון? מה אומרת? מסמך גאולה לגאולה עדיף. אנחנו רוצים שיהיה אדר ניסן יהיו צמודים. תמיד פורים ופסח הם צמודים. וגם, לפי רבנו ארי, אלה 4 חודשים, שימו לב,
אלה חודשים הכי יקרים שיש לנו בשנה, הכי טובים. אדר, ניסן ואייר וגם סיוון, ארבע חודשים שהם מוצלחים שבמוצלחים. זה חודשים הכי מתאימים לעבודת השם, לתורה, לעסקים, לכל דבר. אז אל תסתכל, כעת הסינים נפלו, האיטלקים מתים, מסכנים, קוברים מתיהם כל יום למעלה ממאה. מי יודע איזה חשבונות יש לו לקדוש ברוך הוא עם רומא. תראה, תפתח ספר סדר הדורות ותראה שבתקופת החורבן, כמה פעמים זה קרה? היה ברומא שלושה ימים חושך אפלה. השמש לא זרחה. היו שם רעידות אדמה ולבות, הרי השיש האיטלקי, מאיפה מביאים אותו? מאיטליה. מה זה שיש איטלקי? אתה יודע ממה זה עשוי? יש הר געש שהוא מוציא לבה, אש, והאש הזאת יורד פיח, יורד חתיכות של אבנים. והחתיכות האלה זה פלטות שאתה עליהם בבית קוצץ את הבשר ואת הירקות והבצל, וזה עוד דרוב על הרסו. אז יש לך שיש איטלקי, הבנת? זה השיש האיטלקי. אז זה משם, ממה זה? מרעידות אדמה, מכל מיני. אז הקדוש ברוך הוא עשה להם רעידות אדמה, לא עזר, אז עושה להם כעת דברים אחרים. ודאי צריך ורחמה על כל מעשה, ואנחנו מתפללים על כולם, שיעצור השם המשחית, המגפה, בינתיים גם יהודים ניזוקים מזה, אין ספק. לא שחלילה אנחנו שמחים לעד, חלילה וחס. צריך להתפלל על כולם שזה, אבל אתה רואה את האיתותים מלמעלה. אתה רואה אחד אחרי השני בצורה לא מובנת. וכאן שים לב איך מחמירים כל פעם את ה... ובצדק, לא שיש לי ביקורת על זה. מחמירים כל פעם את ה... את ה... את ההידוק סביב הנושא של הקורונה, ובאמת צריך להיזהר, וכל זה בא לתת לנו לחשוב, אם אדם נורמלי, רגיל, פרטי, כואב לו איזה עבר, סימן שאותו עבר לקוי, אז אנחנו כולנו, כשכעת באופן ציבורי, אנחנו לוקים באיזה בעיה, שלא יכולים להתכנס, מספר מסוים של אנשים, אסור ללחוץ ידיים, אסור זה, אסור זה, זאת אומרת, הלו, שים לב, אתה יהודי, אנחנו עם קדוש, אנחנו צריכים להיזהר בכל דבר ודבר. כל דבר כן משפיע. אתה חושב שזה לא משפיע. זה משפיע. לא סיפרו על סידנה רבי יעקב או בחצירה עליו השלום. שפעם אחת היה במצרים באיזה דירה, והיה שם איזה תמונה של מישהו, והוא שאל, וזה הפריע לו. אז הוא שאל, מה זה? אמרו לו, לא, זה הסבא, תמונה של, אמר, תורידו את זה. הורידו. אחרי זה שאל אותו הבן שלו, מה קרה הרב? למה? אמר לו, זה, אתה יודע, אני ראיתי על התמונה שלו איזה עוונות שהוא עשה, והתמונה שלו תלויה, והיא יכולה להשפיע בצורה לא טובה. אז תארו לכם כמה דברים האלה משפיעים. הנה, עכשיו מה עשו לנו עם הכסף? שמו לנו שטרות עם תמונות של רשעים. אחד מהם זה של ה-50 שקל, זה היה רשע מרושע. הוא היה נשוי ביודעין עם נוצריה מבטן ומלידה שהלכה כל יום ראשון לכנסייה. כל יום ראשון, בחיפה, הם היו גרים בחיפה. אני יודע עליו הכל. בזמנו הרב קוק, עליו השלום, הלך אליו והתחנן אליו שיגייר אותה, אמר לו לא רוצה לגייר אותה. טוב לו איך שהיא ככה. והנה התמה הזה, עכשיו הוציאו אותו מהאוב, שמו אותו על ה-50 שקל. תדאג, הקדוש ברוך הוא יש לו חשבון, עם כולם, אל תדאג. מה? אז לכן תקפל את ה-50 שקל, תראה לי, יש לך בכיס? יש לך? הנה, תראה אצלי, אפילו ה-20 מקופל. ותראה את ה-50. הנה, אתה רואה? הנה, תסתכל, אני לא עשיתי את זה. זה מכוון מראש, אני שם את זה כך. מה כן? זה ה-50 קיבלתי היום של צדוקה. מה? תסכים הרבה כסף. מה הרבה כסף? למי יש הרבה כסף? לך אולי. להם אין מסכנים, מה אתה רוצה מהם? הרב הסכים בהתחלת השיעור לגבי השורש נשמות.
אנחנו שמחים שאנחנו גם שורש לשמות של הרב. בטח, ואני עוד יותר שמח, מה קרה לך? אז רבנו ארי כותב שאם יש אנשים לומדים שיעור אצל איזה רב שלא יהיה, ואני לומד אצלכם, אז זה סימן שהם מאותו שורש נשמה. כך כותב רבנו ארי. ואז הם צריכים מאוד לצטות תורה, הם מקבלים ממנו את השפע, דרכו. מה רצית? דבר. על הצדקה, רבים מהצדקה מהלב לא טוב, אז מה הסיבה? לא. קופים על הצדקה זה בגלל דבר אחר, שיש עניים, או יש יתומים, אלמנות, ואין להם לאכול. אז אנחנו חייבים לסדר, כמו שמס, נותנים מס כדי להחזיק את המדינה ואת הכלכלה. אני מדבר על מדינה מתוקנת, אני לא יודע מה קורה אצלנו, מה שהם רוצים הם עושים, אבל מדינה מתוקנת, אז קופים מס, לוקחים מס על פי חוק, אותו הדבר בצדקה. יש חכמי ישראל נתנו תוקף לגבי הצדקה, שאם יש איזה למשל איזה עניין, אז זה לא צודק שאותו עשיר יהיה עשיר, למה השם עשה אותו עשיר? כתוב בפירוש בפסוק. פסוק אומר, אם כסף תלווה את עמי, את העני עמך. מה זה את העני עמך? כי הוא אומר לו, תשמע, החלק של העני נמצא אצלך. אם אתה נותן לו את החלק שלו, בסדר. אם לא, אז הוא ייקח לו. מי יודע, כל הבורסות האלה שנפלו בשבוע, שבועיים האחרונים, אם לא בגלל ה... ותאר לך איזה פשיטת רגל, זה האמת, צריך להתפלל. אני היום, אמר לך את האמת, הורדתי עליהם דמעות. אנשים נשארו בלי משענת, בלי לחם. המון אנשים, המון, מכל המגזרים, מכל השכבות. פיתרו אנשים מפטרים על ימין ועל שמאל. זה לא פשוט, זה פשוט בלון נפוח, התנפח, בנוי כולו על טיולים ועל בילויים ובתי מלון. ובנו עוד בתי מלון ועוד, והיום בתי המלון נסגרו, ואת כולם מפטרים החוצה, אין עבודה, אין כלום. חלס. הנה, פסח. כמה היינו צועקים? הלו, תפסיקו לנסוע פסח להונגריה, לבולגריה. והוא, לא רוצה להזכיר שמות, רבנים עלק. איזה רבנים? זה מכות, זה לא רבנים. אתה מכיר את הסיפור? סיפרת לך עם מסעודה מה היה? כן. שהייתה מזלפת. מעשה ברבי אליעזר ואמר לה, לא, זה רבנים. אז אחר כך בעשר מכות היא לא הייתה מטפטפת. אומרת לו, אמרת לי רבנים, אבל לא, פעם היה רבנים, עכשיו זה מכות. אז זה אותו עניין. ראית? אז הנה, הכשירו בתי מלון, מה לא עשו? אנשים תכננו, נוסעים לכאן, ואיזה יופי, יאללה, קדימה, עליהום. פתאום אין כלום, באה קורונה, הוא וואלה כל הקרם, רג'ף, ויושב לו בבידוד, גם רדואן יושב בבידוד הלילה. אל תדאג, בדד יושב. מי? נסראללה, כן. עזוב את נסראללה, מי מדבר עליו בכלל? חתיאר, תפסיק בחייך. אין חיזבאללה, אין כלום. זהו, אז בקיצור, אבל מה? תזכרו, השבת יש לנו י' ג' מידות של רחמים. וזה עלינו לדעת שהוא רחמן. בחינם, רבנו ארי כותב, אני בזה רוצה לסיים, רבנו ארי כותב, למה השם ברא את העולם? שמה הוא היה צריך את העולם? הוא יודע שיהיה אנשים רעים, ויהיה מלחמות, ויהיה מגפות, יהיה... אז הוא אומר, כיוון שהוא קרוי רחום, חנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, אם לא יהיה לו בריות והוא לא ירחם עליהם, איך יוכר ואיך יוודע שהוא רחום וחנון? אז זאת אומרת, לכן, משה, איך אמר רבי שמעון בר יוחאי? איבון אלמה. זה המילים של רבי שמעון. אנט אלוה הרב, וענה חובי רב רבין. רבי שמעון מדבר בשמנו. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה אלוהים גדול, ואני, יש לי עבירות גדולות. מדבר על כולנו, חוץ מאיתכם. יאה לאלוה הרב למשבק חובין רב רבין, מתאים לאלוהים גדול לסלוח אבונות גדולות. אז תבינו רבותיי מה זה י' ג' מידות. יהי רצון שהשם יפדה אותנו בקרוב.
נזכה לחיים טובים ואושרים. נזכו ואמצו. כל טוב.